ילד בגינה, כתבה ריקי זקן. בוא ילדי, נרד אל הגינה, הבית, הנה באה היונה הלבנה. פושחך ילדי יקור, הקשב נא לשירת ציפור. והציפור אומרת, אל תדאג, מחר תברי, תהיה חזק. וציפור אחרת לעונה, טוב שבא הילד לגינה. ציף ציף, ציף ציף צוף, טיף טיף, טיף טיף טוף. וטיפת מים על פרצוף. בוא ילדי, נשב קרוב, נתבונן מעלה לעצים, על פסגות נוצצים, ותספר לאיזו פסגה תטפס ועם איזה חבר. מי לך יהיה אורח, ואם היא תחלוק ריחו הטוב של פרח, כאשר תברי ותהיה שמח. בוא ילדי, נרד לסתיו שבגינה ותספר איך בסוף הכל עובר. יום יפה, כתבה ריקי זקן. לדמעות יש טעם מלוח, גם לגלי הים, ואתה אל תהיה נפוח, היום בחוץ מושלם. איזה יום יפה, איזה יום, הבית מהחלון, זה לא חלום. אור ותחלת, ועלה שלכת, בא לשבת עם הרוח הנושבת. עננים שותים מעל, סירות עולות על גל, למה אתה נבעל? כלום לא מתהפך כאשר אתה מחייך. גם החושך זורח כאשר אתה שמח. איזה יום יפה היום, איזה יום. אתה שייך, כתבה ריקי זקן. אתה שייך, גם אם אתה לא מרגיש כך, כל כך. אתה שייך. חלק מעם, חלק ממשפחה, אתה חלק מכל מי שאוהב אותך. אתה תצא אל העולם, כי הוא קורא לך גם.
גם לך, קורא העולם, לצאת החוצה, לבדוק מה חדש. האם קיץ? האם הסתיו? ואם הסתיו, זה מה שקורה עכשיו, אז אני מאוהב. עלי שלכת, אשר צנח, מתייבש סתם כך, לא ישוב לעולם. כי ישוב עלי חדש, נשר נינוח ונעים, עם שירת הציפורים. תרגיש חופשי שייך, להתבונן סתם כך, באביב ובחורף המבורך. לעולם הגדול אתה שייך. בלון בשמיים, כתבה ריקי זקן. הנה בלון שברח לשמיים, וילד יושב בקצה המים. אבקנים עפים לרוב, שמש מקשקשת, חזק וצהוב. ולשמש חיוך מעולם אחר, את כולנו מעורר. ילד רואה בלון שברח לשמיים. שואל, האם זה הבלון שלו, אשר ברח מזמן, אף רוקד לו, בן ענן. והשמש לא עונה, כן חבר, זה הבלון שלך, אף רחוק, עד למחר. זה הבלון שלך, רוקד ושר. השמש מבטיחה, אל תדאג, אשמור לך, תמיד כאן בשבילך, אני השמש שלך. ולשמש חיוך מעולם אחר, את כולנו מעורר. כשנהיה גדולים, כתבה ריקי זקן. כשנהיה גדולים, נגור יחד בבית משלנו, וניקח לשם את כל המשחקים איתנו. כשנהיה גדולים, נראה סרטים מפחידים, אפילו בלילה, ולא נפחד. ואם לא יתחשק לנו לישון, נדליק את השירים שאנחנו אוהבים ונרקוד, ויהיה כיף מאוד. בלי כניסה לקטנים, נזמין חברים
ונזמין את השכדים. כשנהיה גדולים, נלך לישון כשנחליט. ובלילה תמיד נשאיר אור קטן, שאם במקרה תתעורר, תוכל לראות שאני כאן. צמחים בחלל, כתבה ריקי זקן. אני ואתה שווים, שנינו הולכים ושווים, לעתים משתובבים. לזה יש כאב, לאחר יש שמחה, היום זה היום שלו, מחר יהיה שלך. היום אתה כאן, אולי מחר תעזוב, ורק מחרתיים תבין שזה טוב. הרגע ינוע ושנינו נגדל, כי אי אפשר לעצור את הגלגל. שנינו צמחים, מתבוננים בחלל, ולא יודעים בכלל אם יש צמחים בחלל. ואם יש צמחים בחלל, הם צמחים שווים, זה הכלל. לזה יש כאב, לאחר יש שמחה, היום זה היום שלו, מחר יהיה שלך.